למרכזה של התוכנית, יום המורה הבינלאומי שיצוין בקרוב ברחבי העולם, במטרה לתמוך במורים ולהבטיח את צורכיהם למען חינוך הדורות הבאים, ספק אם יצוין בישראל. לקראת יום זה שבו מוכרים את המורים על תרומתם הייחודית לחינוך ולפיתוח החברה, נשוחח על מצבן של המורות בישראל עם פרופסור אסתר הרצוג, ראש תוכנית אנתרופולוגיה בבית באר. דוח המועצה לזכויות אדם של האום קובע כי בהשתלטות חיילי הקומנדו על המשט לעזה, הפרה ישראל את כללי החוק הבינלאומי. מהו אותו חוק בינלאומי ומה בעצם אנחנו יודעים עליו? על תוכנית הכשרה בנושא נשוחח עם אילת מעוז, רכזת קואליציית נשים לשלום. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שיתקיימו בימים הקרובים. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. במהדורה הקודמת דיווחנו על שימוש בגוף האישה לפרסום קניון חדש, והנה הפרובוקציה השיווקית הבאה לא איחרה לבוא. רשת ההמבורגר עם אגדיר מקדמת את המחירות שלה באמצעות לוח שנה ובו מופיעות מלצריות הרשת כשהן מדגמנות בפוזות שונות בחדר השינה שלהן. הקשר בין בשר המבורגרים לבשרן של המלצריות הוציא ביום א' את הארגונים הפמיניסטיים לפעולה ישירה בסניף אגדיר בתל אביב. מטרת הפעולה לפגוע בתדמיתה של הרשת ולהזיק לכלכלית. אני רוצה להגיד לך שהפרעת לי לאכול. אני משלמת הרבה כסף. אנחנו באנו בעצם למחות, להיות פה נוכחות מטרידות ולהבהיר לבעלים וגם למי שהיה מסביב, שהדבר הזה הוא בלתי נסבל ושאנחנו דורשות להפסיק את הניצול הציני הזה של המיניות של נשים צעירות. אני רוצה להגיד הרבה מאוד נשים ואני הרבה מאוד פריסטית. לא שמה זה נפסקים לראות את המה לתנרות. הכל אוקיי? מסון? זה אתה רוצה בשביל הבנות שלך? אתה הלך לשבנות שלך מתעסקות באינטרנט? דווקא משום שזה מתוחכם והם אומרים לנו אין לו ארומות. זה השאלה מה, איזה מחשבות הם נוטעים בראש של האנשים, של אלה שרואים את הדברים או רואות את הדברים. הם הופכים את הפורנוגרפי לטבעי. זה תהליך שנעשה כל הזמן. אבל אמרתי לך שאני אשמח לדבר על זה, אבל זה לא המקום. זה לא כשזה ראות, לא כשזה תשובה. כי פה זה קורה. נכון, אבל גם, אבל אפשר בפלטפורמה אחרת לבוא ולהגיד את הדעות שלו, ולא באמצע המסיבה. בפלטפורמה, זה... אבל איך אפשר? הם עושים את זה בצורה ציבורית. למה לנו אין זכות למחאה ציבורית? זה מייצר עדיפות מינית כלפינו, זה מה שזה עושה. פורנוגרפיה זה מה שעושה. גם נגדי. אני אחשוב על מה שאתם אומרים. אני אשמח מאוד. נשים צעירות שיושבות פה מרגישות שאין שום בעיה. איך הדברים הללו משפיעים עליהן, אם הם בצבא, אם הם יהיו במקום עבודה, איך זה משפיע על ראייה של נשים צעירות ונשים בכלל כאובייקטים לניצול ולהטרדה מינית. וזה גם משפיע על כולם. אם את לא נכנסת לקטגוריה של אובייקט מיני ראוי, אז את כבר לא שווה שום דבר כאילו. זאת אומרת, זה הופך להיות אמת המידה. לשיפוט של כל אנשים באשר הם. הדרך של פעילים ופעילות להביע את הרצון בהמשך הקפאת ההתנחלויות הובילה לפעולה יצירתית המכונה פלשמוב פריז, שהתקיימה ביום שישי בכיכר דיזנגוף בתל אביב ועניינה גופי תקשורת רבים מהעולם. ברוכים הבאים לפלשמוב פריז סטלמנט. בעוד 5 דקות נשמע את המשרוקית וכולנו ביחד באותו רגע נקפא במקום 3 דקות. הקפאה מוחלטת. אנחנו העם בעצם שולח מסר בצורה יצירתית לממשלה ולעולם, ואנחנו אומרים די כבר, עושים שלום, מקפיאים התנחלויות וממשיכים לשיחות לשלום. הם מכנים את מאגרי העבודה במילים הבעיה והתופעה,
למבקשי המקלט המגיעים מסודן דרך מצרים הם גורים מסתנני עבודה. הם מודאגים ממספר התושבים הציוניים המתגוררים באזור התחנה המרכזית, ואף מאוד מודאגים ממבקשי המקלט ערכו לו עלינו משירות צבאי באפריקה. פנינים שיצאו מפיהם של בכירי משטרת ישראל והעומד בראשה השר לביטחון פנים, בטקס הפתיחה של תחנת משטרה חדשה בגן לוינסקי בדרום תל אביב. בטבורה של עיר, העיר העברית הראשונה, ברחוב לוינסקי וברחובות הנושקים לו, הקרויים על שם סמלי ציונות מובהקים, הגדוד העברי, בשיבת ציון, מתגוררים ישראלים, ציונים, מעטים בלבד. הנושא של המאגרים תופעה לא פשוטה, לא פשוטה, והיום אנחנו מדברים קרוב למספר של קרוב ל-1,000, 1,200 מאגרים מגבול מצרים, עוברים כל חודש ונכנסים לתחום מדינת ישראל. כמעט כולם הם מאגרי עבודה, אם לא כולם. הם באים לעבוד, להתפרנס, חלקם מנסים להתחמק גם משירות צבאי אצלם במדינות מאיפה שהם באו, אבל ברובם הגדול הם מאגרי עבודה. בשלב ראשון 74 שוטרים ולוחמים ותלוגת מג"ב נוספת, אבל בשלב שני כוח משימה גדול יותר, ייעודי יותר, שייתן מענה לצרכים האמיתיים של האזור הזה. אני חושב שאנחנו פתחנו את הצוהר, פתחנו את הכיוון, את הדלת להתמודדות עם הבעיה, עם התופעה. אחרי שקציני המשטרה, ראש העיר והשר נעמו, הגיע תורן של השוטרות להושיט מספריים מצופות זהב לחיתוך הסרט. הטלוויזיה החברתית מאחלת למשטרה ולמשרד לביטחון פנים כישלון בלכידת מאגרי עבודה ומבקשי מקלט וגירושם, ומייחלת כי יגיע היום ומיליוני השקלים שמוקצים להפעלת התחנה החדשה על 80 שוטריה יופנו לפעילות קליטה, חינוך, דיור נאות ויתרי עבודה, תוך מתן מעמד של פליטים לאותם מבקשי המקלט הנמלטים על נפשם, וכי יוקצו משאבים לעובדים הסוציאליים ולאנשי מקצוע אחרים לטיפול באנשים ולא לגירושם. האפליה והאלימות המשטרתית כלפי מפגיני סולידריות שייח' ג'ראח לא פסחו גם בחג הסוכות. הפעילים במאבק, אשר לא מעטים מהם דתיים או שומרי מסורת, ביקשו להקים סוכת שלום בשכונה בהמשך לארוחות המשותפות לשבירת צום הרמדאן ותפילה משותפת בעברית ובערבית ביום הכיפורים. זימנתי את העירייה, במידה ותהיה סוכה מחוץ לחצר, בלי אישור של העירייה, כמובן שהעירייה תפעל. העירייה והמשטרה לא יכלו לסבול את הפעילות הסולידרית ודאגו להריסת הסוכה בטענה שנבנתה ללא רישיון. הרי זו מדינה וזו משטרה וזו עירייה שהתפקיד שלה זה רק פוליטיקה, זה רק פוליטיקה. ניתן להניח שזו הסוכה היחידה בארץ שנהרסה על ידי הרשויות בטענה כזו. כדי להגביר את המודעות לעוול שנגרם לתושבים הפלסטינים בשייח' ג'ראח, התקיימה סוכת הסברה בסדרות רוטשילד בתל אביב, שבה פעילים יהודים ופלסטינים שוחחו עם ציבור העוברים ושבים, וניסו לגייס מהם אמפתיה ואף התגייסות אקטיבית למאבק. לעשות הפגנה בתל אביב זה נחמד, ולבוא לרוטשילד זה מאוד חשוב לנו. אנחנו בעיקר באנו לפה בשביל לעשות הסברה, לגייס עוד אנשים לסולידריות במקום האימות עצמו. בהחלט אנחנו רוצות לחשוב ש... לפחות כמה מהאנשים שיגיעו לפה היום יבואו אפילו להפגנה אחת בשביל להתרשם, לסיור בשכונה. עונת מסיק הזיתים החלה, וגם השנה קיים חשש להתנכלויות של מתנחלים ולהתאמרות כוחות הביטחון בפלסטינים בעת המסיק. כמו בכל שנה מתארגנת קואליציה רחבה של ארגוני זכויות אדם ששמו להם למטרה לתמוך בפלסטינים במסיק. בין היתר בגלל חומת ההפרדה שיצרה חיץ בין הפלסטינים למטעי הזיתים שבבעלותם. היו מקרי אלימות מאוד קשים, מאוד קשים של מתנחלים. לא כל פלסטיני יכול להיכנס למרחב התפר. בגלל סיבות ביטחוניות או אחרות. ההורה הזקן בין ה-80, כן, אבל הבנים... וכך יוצא שלפעמים אנשים שמבקשים אין להם פשוט אפשרות לקבל היתר. יש את הבעיה שלא נותנים להם להיכנס, וזה עיקר הבעיה שלנו ושלהם. הכוונה שלנו היא שהפלסטינים לא יאבדו באלף את האדמה הזו. תושבי הכפר אל הרכיב שנהרס בחודשיים האחרונים 5 פעמים נאלצים להתמודד לא רק עם האלימות המשטרתית ויחס מוסדות השלטון,
אלא גם עם דעת הקהל הישראלית שאותה מעצבת לא פעם התקשורת המרכזית. רוב הישראלים חושבים שהבדואים פורעי חוק ומשתלטים על אדמות המדינה, ואינם נחשפים לעובדות אחרות מאלו המוצגות על ידי השלטונות. אז מה באמת קורה בנגב? דיון שנועד להפריך את המיתוסים הקיימים באוכלוסייה היהודית ולשפוך אור על דרכי מאבק אפשריים של תושבי הכפר אל הרכיב, התקיים החודש בגדה השמאלית בתל אביב. בשביל שיהיה טאבו צריך להיות הליך שנקרא הסדר. ההסדר בנגב לא נעשה. כשהמדינה קמה ב-1948, אדמות הנגב לא היו מוסדרות. מדינת ישראל רצה להרוס בתים ולנטוע עצים במקומות שלגביהם אין הכרעה שיפוטית, אפילו לא של מדינת ישראל, לגבי למי שייך הקרקע. לו הממשלה או גורם אחר פנה לערבי הבדואי הקיצוני ביותר ושאל אותו פחות או יותר מה אתה רוצה, אז הוא יכול להגיד שהוא רוצה שיכירו בכל הכפרים הלא מוכרים, זאת אומרת 45 כפרים, זאת אומרת פחות מ5% מאדמות הנגב. דווקא רוצים כמה שיותר אנשים בנגב. לו סייח היה יהודי, אז בטח היה כבר מקבל פרס בן גוריון להפרחת השממה. תקציר של הדיון ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. צפו והפיצו. נעבור אותה לפינת האירוח עם אסמה.